מספיק נויטרונים בשביל לייצר תגובת שרשרת. אני ארחיק אותה, או אני אביא חומר שמסלק נויטרונים, תגובת שרשרת תתפסק. הם בעצם הבינו שאני יכול לשלוט בתגובת שרשרת על ידי הוספה או גריעה של חומר רדיואקטיבי במערכת. ושלוש שנים אחרי זה, עכשיו, ההבנה הייתה עצומה. תקשיבו, רק לפני פחות מ-50 שנה גילו את הרדיואקטיביות. אנחנו כבר יודעים לייצר כור גרעיני. האמריקאים היו באמצע המלחמה הנוראה שנקראת מלחמת העולם השנייה. 1942, בעולם התוכן היהודי, זה הפתרון הסופי, אנחנו מדברים על מלחמה עקובה מדם. אנשים מתים בכל העולם בקרבות שמקיפים שלוש יבשות. יש מלחמה עצומה והאמריקאים מבינים שהידע החדש שהם רכשו זה המפתח לניצחון שלהם. והם נכנסים לפרויקט עצום שנקרא פרויקט מנהטן. פרויקט מנהטן, שנייה אחת אני אתן לך לשאול, היה פרויקט לפיתוח הפצצה הגרעינית. וזה הפרויקט. אבל את השלט הזה. אז